אני שמח שבאנו למשחק הזה בגישה טובה. אנחנו, יש לנו זיכרון לא טוב מהמגרש הזה. יש לנו זיכרון לא טוב מאיך שהקהל שלנו יצא מהמשחק הזה, והיה לנו מאוד מאוד חשוב לבוא לפה ולהיות מרוכזים בהתחלה. למרות שזה לא קהל מול קריית גת ומול אולם שרק קהל של הפועל ירושלים נמצא בו. אבל אני שמח שעשינו את העבודה הכי טוב שאפשר, שמנו את המשחק הזה מאחורינו. סימנו וי על עוד משחק. ליים רצה בכל הזדמנות, וקריית גת פשוט לא יורדת מספיק מהר להגנה. ברטימור לשלוש, גם הכדור הזה נכנס. כן, גם בהכנה ראינו וידאו מהמשחק הקודם, ראינו קצת קטעים מהמשחק הקודם, זה לא היה נעים לצפייה. זה שב לנו בראש, ואני שמח שהיום הצלחנו קצת להחזיר על מה שקרה פה. כן, אנחנו נעשה את ההכנה הכי הכי טובה, אנחנו חוזרים לארנה, אז אנחנו צריכים את הקהל ואנחנו בטוחים שהוא יהיה שם. ואנחנו מחכים כבר לראות אתכם בארנה.